וואו, תראו מה יש היום בעיתון, בידיעות. יש תחרות, תחזיקי את זה, עשי טובה. בשביל זה אני כאן. כן, יש תחפושות כאלה שצריך לברר מי העומד בזה. זו טכנולוגיה מדהימה חדשה. תסתכלו, כשאני מכוון את הטלפון שלי על זה... כן, אתם רואים, זה האצבעות שלי. רגע, תורידו שנייה את כל הפסים הדוחים האלה מהמסך, תודה. ואני מנחש מי זה, נגיד אביב גפן, אני אומר. לא, קודם נראה אולי... מי ניחשת שזה? זה איתי תורג'מן. האם זה אביב גפן? אתם קולטים שזה... כאילו מה שאני רואה בטלפון זה את העיתון זז. מדהים. קוראים לזה Augmented Reality, זה הדבר הבא. וואו, לאן עוד נגיע עם הדברים האלה?